אוקיי, היום אנחנו נלמד פרשת ויצא. קוראים הפרשה ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה. יעקב יצא מבאר שבע, הלך לחרן. נלמד היום רק את הפסוק הראשון. רש"י אומר על זה. ויצא? כן, רש"י אומר ויצא, לא היה צריך לכתוב אלא וילך יעקב חרנה. היה מספיק אם נכתוב רק את החצי הפסוק האחרון, וילך יעקב חרנה. למה התחיל ויצא יעקב מבאר שבע? אז הוא אומר, למה הזכיר יציאתו? אלא מגיד שיציאת צדיק מן המקום עושה רושם. כשהצדיק יוצא מהמקום, זה עושה רושם. איזה רושם? אז הוא מסביר. שבזמן שהצדיק בעיר, הוא הודע, הוא זיווה, הוא הדרה, יצא משם, כשהוא יצא, פנה הודע, פנה זיווה, פנה הדרה, אז זה פירוש, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרן, כן, הוא הלך לחרן, זה מספיק. למה הכתוב אומר לי, ויצא יעקב מבאר שבע, למד אותנו שיצא איתו, לא רק יעקב יצא, יצא איתו, ההוד של העיר, הזיו של העיר, ההדר של העיר, הכל יצא, כי הוא היה ההוד והזיו וההדר של העיר. וכן, ותצא מן המקום, אמור בנעמי ורות. ותצא מן המקום, כשהם עזבו, נעמי ורות, אז עזבו איתם כל מה, לא רק הם בעצמם, לפי זה יוצא, לא רק הם, הגוף הפיזי שלהם עוזב, עוזב איתם גם הזיו וההוד וההדר, שהם מייצגים במקום כשהם היו. אוקיי. אז לפי זה, כתוב בפסוק כפל לשון, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה, להגיד לנו שכשיעקב אבינו יצא מהעיר, לפי זה הוא השאיר אחריו איזה חלל ריק, וייקנסי, חלל ריק הוא השאיר אחריו. הכל פנה איתו, פנה הוד, עזיר, לפי זה יוצא שהויצא יעקב זה אומר לנו על דבר שלילי שקרה, משהו פה קרה פה מינוס, לא שרק הוא יצא, לא רק שהפסידו אותו, הפסידו אותה, את זיוו, הדרו ועודו, הכל מה שהוא היה איתו ביחד, מה שהוא ייצג, לפי זה ויצא יעקב מבאר שבע, זה מלמד אותנו שנהיה פה איזה חלל ריק, נהיה פה איזה וייקנסי שיעקב עזב. אבל יש פירוש שבספר אילנה דחייף, מנדל רימנובר, הוא אומר, מציאת הצדיק מן המקום עושה רושם, לא הכוונה דבר שלילי, שמשהו חסר, מינוס, דבר חיובי, זה משאיר רושם. לא שיצא איתו ההוד והאדר והזיו. ההוד והזיו והאדר נשאר שם, כי יעקב אבינו, כשהיה גר בבאר שבע, הוא השאיר כזה רושם חזק. במקום, כשהוא יצא, אפילו שהוא יצא, אבל הרושם שלו נשאר. לפי זה דבר חיובי. הוא לא שזה יצא איתו, נשאר איתו. לפי זה יוצא המילה רושם, שלפי איך שלומדים את זה ברש"י, בפשטות, שזה משהו שלילי, שזה עזב איתו, נהיה איזה חלל ריק. אנחנו, זה מלשון הרגשה, מרגישים את הריקנות, מרגישים שהוא לא פה. ולפי הפירוש של הספר אילנה דחיי, שזה משאיר רושם מלשון רשימה. כשאדם אדם רושם משהו, הרישום ניכר, ניכר, אתה רואה, הוא רשם, היה הנייר היה ריק, עכשיו הנייר מלא מהכתיבה שלו, הרישום ניכר, יש את זה. זה הפירוש, יעקב אבינו, כשהיה במקום בבאר שבע, הוא השאיר כזה רושם עמוק בעיר, שזה הרישום ניכר שם. וכשהוא יצא, הרישום נשאר, הרישום נשאר. אז זה מעניין, אם נלך לפרשה שעברה, פרשת תולדות, תסתכלו בפרק חבזיין, פסוק חבחת. חמסרי. פרק חבזיין, פסוק חבזיין. בתולדות? כן. כשיעקב נכנס ליצחק בשביל הברכה, כתוב שם... כשיעקב אבינו ניגש ליצחק אבינו לקבל את הברכה, כתוב ויגש וישק לו, הוא ניגש לאביו ונשק אותו, וירח את ריח בגדיו
ויברכהו, הוא הריח את הריח הבגדים שלו, והוא בירך אותו, ויאמר, ראה ריח בני, יצחק אבינו אומר על יעקב אבינו, ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. אז רש"י אומר שמה, וירח, יצחק אבינו הריח, והלא אין ריח רע יותר, יותר משטף העיזים. הרי האמא שלו, רבקה אמנו, שמה על יעקב, שיצחק לא ירגיש שזה יעקב, שהיא תחשוב, שהוא יחשוב שזה עשיו, היא הלבישה מהאור של העיזים, שזה יותר מלא שערות, כי היה עשיו שעיר. אז הוא נכנס עם בגד שהוא עשוי משטף העיזים, מהביגוד של העיזים, מלא שערות, ויש לו ריח לא הכי טוב. אז איך זה שיצחק אבינו ריח ריח טוב? וירח את ריח בגדיו ויברכהו. אז אומר רש"י, זה ממדרש רבה, אלא מלמד שנכנס עמו ריח גן עדן. כשיעקב אבינו נכנס ליצחק אבינו, נכנס עם יעקב אבינו ריח גן עדן, וזה מה שהוא הריח, לא הריח את ריח בגדיו של העיזים, הוא הריח את ריח, אז מה זה בגדיו? תכף נסביר את זה, מה זה אם כן בגדיו? כתוב בגדיו, והריח את ריחו, הוא נכנס את ריח גן עדן, והוא הרגיש את זה. פשוט יכול לומר שזה היה, הריח של הגן היה על הבגדים שלו, תכף נראה מה זה נקרא. יעקב אומר, כריח לזה שברכו השם, מפרשים מסבירים שיצחק אבינו ידע את ריח הגן עדן כי אחרי העקדה, לפי הזוהר, הוא היה בגן עדן בשביל ללכת להתרפות ממה שהוא עבר. לא ניכנס עכשיו לזה, אז הוא ידע מה זה ריח גן עדן, וזה מה שהוא הריח. אז לפי זה נשאר עדיין שאלה קטנה פה, מה זה וירח את ריח בגדיו? מה שאומר, בגדי העיזים, לא ריח גן עדן, תכף נענה על זה. ועוד אם תראו הלאה, בפסוק, באותו פרק, בפסוק, כשעשיו נכנס, בפסוק למד ג', כשעשיו נכנס לקבל את הברכה, יעקב יצא, נכנס עשיו, כתוב בפסוק למד ג', ויחרד יצחק חרדה גדולה עד מאוד, אומר על זה רש"י, ויחרד כתרגומו הוא טבע לשון תמיה. הוא התפלא. על מה הוא התפלא? הוא מדרשו, שזה מסביר על מה הוא התפלא. ראה גהנום פתוחה מתחתיו. זה גם המדרש רבה. כשנכנס יעקב, הוא הריח ריח גן עדן. כשנכנס עשיו, הוא ראה גהנום פתוחה מתחתיו. עכשיו, מה הולך פה עם הגן עדן והגהנום הזה? זה קשור למה שאנחנו עכשיו לומדים. אז מעניין, אם נראה בתניה, באיגרת הקודש, איגרת חבזיין, באמצע האיגרת שם, בביאור על האיגרת הזאת, אומר על זה אדמור הזקן, אומר ככה, ככה הוא כותב. כנודע מאמר רזל על יעקב אבינו, על מה שעכשיו קראנו, יעקב אבינו עליו השלום, שנכנס עמו גן עדן, כשהוא נכנס ליצחק אבינו, וכך כתוב בספר עשרה מאמרות, שאוויר גן עדן מתפשט סביב כל אדם, מסביב לכל אחד מאיתנו, יש אוויר גן עדן, אז גן עדן זה לא מקום איזה מיליון מייל מפה, זה סביב מאיתנו יש אוויר גן עדן, ונרשמים באוויר זה, כל מחשבותיו ודיבוריו הטובים בתורה ועבודת השם. כשאדם חושב מחשבות של תורה, מחשבות של דיבורים טובים, המחשבות נרשמים. אנחנו יכולים לכתוב מה שאנחנו מדברים, כותבים, יש פה באוויר גן עדן הוא אוויר יותר רוחני, המחשבה היא רוחנית, מחשבות טובות נרשמים שמה, אז סביבנו יש מלא רישומים. אנחנו מדברים על רושם, תכף נחזור לרושם הזה. יש מלא רישומים מהמחשבות טובות נרשמים בגן עדן, בתורה ועבודת השם, וכן להפך, חס ושלום, נרשמים באוויר המתפשט מגיהנום סביב כל אדם. אז סביב כל בן אדם יש גן עדן וגיהנום. בן אדם שחושב מחשבות טובות, מחשבות של תורה ותפילה, מחשבות של עבודת השם, מחשבות של גמילות חסדים, זה הכל תורה, הוא חושב איך לעזור למישהו, איך לעזור לזה אני,
המחשבות האלה נרשמים באוויר גן עדן סביבו, וחז ושלום שזה להפך, בן אדם חושב מחשבות לא טובות, מחשבות שאסור לחשוב, אז סביב הבן אדם יש גיהנום, שם נרשמים. רואים מפה, שמה שאמרנו, רישום, הצדיק משאיר רישום, כלומר, היות והצדיק, יעקב אבינו, תמיד סביבו היה גן עדן, וזה מה שהרגיש יצחק אבינו. יצחק אבינו הרגיש שסביב הבן אדם הזה יש גן עדן, כי רושמים כל המחשבות שלו. וזה הוא הרגיש. וזה הפירוש, מה שאמרנו, מה שאומר רש"י, וירח את ריח בגדיו, הפסוק אומר, אז הפירוש הראשון של רש"י זה היה ריח הבגדים של ה... לכאורה זה ריח לא טוב, אז הוא אומר, זה ריח גן. מה זה, איזה בגדיו? אדמור הזקן, גם בהתחלה, תניה, שלכל בן אדם יש שלושה לבושי הנשמה. כמו שיש לבושים לגוף, לובשים חולצה, מכנסיים, גרביים, יש לבושים לגוף, יש לבושים לנשמה. מה זה הלבושים של הנשמה? מחשבה, דיבור ומעשה. זה לבושי הנשמה. דרכם הנשמה יכולה לעשות בו דברים, מחשבות טובות, דיבורים טובים, מעשים טובים, זה לבושי הנשמה, לבושי הנפש. כמו שיש לבושי הנפש הטובים, יש לבושי הנפש מהסטרא אחרא, מהצד האחר, מחשבות לא טובות, דיבורים הזה, מעשים לא טובים. וזה מה שאומר פה, וזה מה ש... לפי זה מה שראה את ריח בגדיו, מה זה ריח בגדיו? הבגדים שלו, הלבושים שלו, שזה מחשבה, דיבור ומעשה, הוא הרגיש את זה, המחשבה, דיבור ומעשה של יעקב אבינו, זה הכל קודש, ממילא אני מרגיש את הגן עדן סביבו, ואילו המחשבה, דיבור ומעשה, שזה הבגדים של עשיו, המחשבה, דיבור ומעשה, שזה הכל נרשם סביב לגיהנום שלו, הגן עדן שלו היה ריק, הגיהנום היה מלא, וזה מה שהרגיש יצחק אבינו, הוא הרגיש אצל שניהם, צדיק מרגיש את זה, תכף אני אגיד סיפור על זה, לפני שאני אגיד את הסיפור, אז זה מה הפירוש, נחזור לפירוש פה. ויצא יעקב מבאר שבע. זה רק, אנחנו לומדים את המילים האלה בפרשה. אומר רש"י שצדיק יצא, פנה עזיבה, פנה עודה, פנה עדרה. אומר על זה, האילנה דחיי, לא, הכל נשאר שם. כי היות כשהוא היה שם, הוא היה לו הלבושים שלו, מחשבה, דיבור ומעשה של קדושה, שזה הגן עדן שלו, הגן עדן שלו, רשם את כל זה שמה, וזה נשאר. למה זה נשאר שם? באותו איגרת הקודש, אומר אדמור הזקן, כך הוא אומר, משהו מאוד מאוד חשוב לדעת את זה. כלומר, יעקב יצא משם, גופו יצא משם, הרישומים שלו, המחשבה, הדיבור ומעשה, הקדושים שלו, שנרשמים באוויר הגן עדן שלו, נשארו שם. הוא אומר את זה למה? הוא אומר ככה. באותו דף הוא אומר את זה. כך הוא אומר. שכל דבר שבקדושה אינו נעקר לגמרי מכל וכל ממקומו ומדרגתו הראשונה, גם לאחר שנתעלה למעלה, מעלה. כל דבר שבקדושה, כמו שהצדיק שהולך מהעולם הזה, הוא מדבר, כשהצדיק הולך מהעולם הזה, אפילו שהוא הלך מפה, עכשיו עמד לדבר על, על היום, היום בלילה, זה היורצת של האריזל, כשהצדיק הולך מפה, גופו הולך מפה, אבל כל הדברים שהוא עבד עליהם פה, עבודת הקודש שלו, הוא רשם פה סביב, זה רישום שלא נמחק, זה שלא הולך מפה, זה נשאר פה. כי הנה כל דבר שבקדושה אומר, אינו נעקר לגמרי מכל וכל ממקומו ומדרגתו הראשונה, גם לאחר שנתעלה למעלה למעלה. ובחינת זו הראשונה שנשארה למטה בגן עדן התחתון במקומו ומדרגתו הראשונה, היא המתפשטת בתלמידיו. אוקיי? עכשיו אני לא אכנס עכשיו לנושא הזה, איך זה משפיע אחרי זה על התלמידים של הצדיק. anyway, so, לפי זה יוצא שכשיעקב אבינו יצא מבאר שבע, אפילו שבגופו הוא יצא משם, נראה שהוא עזב, הוא עשה immigration, הלך לחרן, אבל נשאר שם, המדרגה בקדושה הראשונה לא נעקרת לגמרי. משהו נשאר שם. לכן, דוגמה, יש הנושא הזה, האמת, הוא לא רק נושא שמובא בפנימיות התורה, בספרי קבלה, בספרי חסידות, נושא הזה גם מובא בגמרא. יש מחלוקת בגמרא, אחרי חורבן בית המקדש. יש מחלוקת האם קדושה ראשונה קדשה לשעתה וקדשה לעתיד לבוא, או רק קדשה לשעתה וכשנחרב הבית אין את הקדושה הזאת. וזה מחלוקת התחיל מהגמרא, הולך
all the way מהפוסקים האחרונים עד היום, וזה תלוי אם מותר לעלות להר הבית או לא, אלה שעולים ואוחזים כמו השיטה שהקדושה הראשונה בטלה, הבית בבית המקדש נחרב, ומעלה במקום הזה אין קדושה, מותר לעלות לשם, או שהם אוחזים שהם יודעים בדיוק איפה המקום הקדוש והם הולכים למקומות אחרים, כל אחד לפי השיטות שלו, אבל הרבה, גם הרמב"ם כך פסק, שקדושה ראשונה קדשה לשעתה וקדשה לעתיד לבוא, כלומר קדושה אפילו שבית המקדש הגשמי הוא חרב, הקדושה לא הולכת משם, היא נשארת שם. ממילא, בהר הבית, המקום קדוש, אתה יכול לעלות, חלילה תעלה למקום של הקדושה, אנחנו תמיים מתים כולם, אתה חרב חייב קראת על זה. תשוב אני אומר, לא נכנס עכשיו למחלוקת ההלכתית, אבל זו מחלוקת הלכתית, והרבה גדולי הפוסקים פסקו, אסור לעלות שם, שלא תהיה במקום שאסור להיות, ותהיה חלילה וחס חייב קראת, כי המושג הזה קדשה לשעתה, וקדשה לעתיד לבוא, כמו שאמרתי, זה מושג שמובא כבר גם בגמרא. ואפילו בדברים שאנחנו אומרים, לא קדשה לעתיד לבוא, רק לשעתה, כמו אומרים את זה בתורה, הר סיני, כשקיבלנו את התורה, לפני קבלת התורה, השם אמר שאף אחד לא יעלה בהר, לא ייגע בקצהו, כי השם ייתן את התורה, תבוא לשם הקדושה העליונה, הקדוש ברוך הוא יעד למטה, וירד השם על הר סיני, ובמילה שם קדושה העליונה, שכל אחד היו צריכים להכין את עצמם, ואחרי מתן תורה, כלומר, הם יעלו בהר, כל אחד יכול לחזור להר. כולם, למה? כי גמרנו, השם כביכול נסתלקה השכינה במקום. אפילו שם, כשנסתלקה השכינה, אנחנו אומרים שלא קדשה לעתיד לבוא, עדיין משהו נשאר שם מקדושת, מהמתן תורה, משהו נשאר בהר סיני עד היום. אומרים, מעניין, אם תלכו להר סיני, תקחו איזה אבנים משם, כמה שלא תשברו אותם, תמיד יצא סנה. הסנה שהיה נשרף כשמשה רבן ראה אותו לפני שהרבה 40 שנה לפני מתן תורה עוד, שמשה רבנו היה הולך ליד הר סיני וראה הסנה נשרף ואיננו הוקל, אומרים עד היום יש שם משהו כלומר יש מושג כזה, אפילו במקומות שאומרים לפי ההלכה, לא קדשה לעתיד לבוא, הקדושה הייתה רק אז והיא הלכה לה, משהו נשאר במקום הזה. לכן יש מעניין, יש הרבה סיפורים שהרבה צדיקים שגרו באיזה מקום, אפילו שעזבו, מי שבא לגור במקומות האלה ירגיש איזה משהו נעלה, כי היו שם הצדיקים שהקדושה לא הלכה לה. וזה מה שקורה, יצא יעקב מבאר שבע, כשהוא פנה השאיר רושם במקום, זה מה שאומר, שיצאת ממקום, עושה רושם, השאיר הרושם, לא שנהיה חלל ריק, זה דבר חיובי, פוזיטיב, לא שלילי, הוא יצא והכל יצא. נשאר שם הרושם שלו, נשאר שם המחשבות והדיבור, המעשים שלו, וזה רשום שם, וזה יכול להשפיע על האחרים, הקדושה שלו. ומעניין, אני רוצה להגיד, פה שתי סיפורים רואים, הצדיקים, כמו שיצחק אבינו, הוא הרגיש את הרושם, לא כל אחד מרגיש, אנחנו יודעים שהאדמו"ר הזקן כותב מספר עשרה מאמרות שלכל אחד יש סביבו גן עדן וגיהנום, אבל לא כל אחד מרגיש את זה. יש פה שתי סיפורים ששתיהם קרו עם הבלזר רבי בדורות האחרים, ושתיהם קרו עם אדמו"רי חב"ד. סיפור ראשון זה קרה עם, אני חושב, עם הבלזר רבי הראשון, שבא, ובעניין שבשתיהם היו בעיות עיניים. הבלזר הראשון היה לו בעיות שהוא לא ראה טוב, ופעם אדמור מהרש, הבן של הצמח צדק, לפני שהוא נהיה אדמור, שהצמח צדק היה עדיין רב, רצה לבקר אותו, ואז הוא הלך לבלז, והוא לא רצה לעשות שם טררם, שידעו שמי הוא התלבש כמו ביזנסמן, כשהגיע לבלז, אף אחד לא ידע שהוא הבן של הצמח צדק, היו נותנים לו הרבה כבוד, הוא לא רצה את זה. הוא נכנס לבית המדרש של בלז, בתור איזה ביזנסמן, והיה בפינה, רוצה לראות איך שהרבי יורד, איך שהוא בא לבית המדרש, איך שהוא מתפלל, איך שמה שהולך שם. וכשהרבי ירד, כמו שאמרתי, הוא לא ראה, הוא היה לו בעיות בעיניים, ואיך שהוא ירד, מיד עשו, כמו שהיו, אנחנו זוכרים מהרבי, מיד עשו איזה שביל, כל אחד הצטמק לצדדים, עשו שביל באמצע, והרבי התחיל לעבור, בדרך כלל הלך למקום שלו, ופה הרבי התחיל ללכת מהמקום שלו, למקום, במקום המקום הרגיל, התחיל למקום איפה שהיה הרבי מהרש. בקצה בית המדרש, התחיל, פתאום התחיל לעשות שבילים חדשים שאף פעם לא עשו בשביל הרבי.
וכשהגיע אליו, הוא נתן לו שלום עליכם, ואמר לו, מאיתנו לא מתחבאים. הוא לא רואה, ובן אדם שאף פעם לא היה בבלז, הוא אמר, מאיתנו לא מתחבאים, הוא ידע מי הוא. איך הוא ידע? כי הצדיקים מרגישים את הגן עדן של הצדיק השני, כמו יצחק אבינו, הרגיש את יעקב ריח גן עדן, והוא בא לה. ומעניין, סיפור כזה גם מעניין היה, גם עם הבלזר רבה שהיה בזמן המלחמה. לפני המלחמה, הוא הגיע פעם לברלין, בשביל גם היה לו בעיות בעיניים. הוא הגיע, זה מדובר כבר בנכד שלו, של הראשון, והוא הגיע לברלין בשביל לטפל בעיניים שלו. ואנשים בברלין, כמעט זה היה בזמן לפני המלחמה, והרבא אז היה הרבא בברלין, הוא היה שם ביוניברסיטי. והיה שם איזה גרי חוסיד שהיה קרוב לרבא, שהיה גם נמצא בברלין, הוא סיפר את זה. הוא אומר, אז הוא אמר לרבא שמגיע הבלזר רבא לברלין בשביל רפואה, והרבה ילכו לראות אותו, אם אתה רוצה לראות, הרבא אומר, כן, אני צריך כן לראות אותו. והבלזר רבא היה לו מנהג, כשהיה לו נותן שלום עליכם לאנשים, אני נותן דרך מגבת, מפית או מגבת, לא לגע ביד של האנשים. וכשכולם עברו לתת שלום עליכם לבלזר רבא, כשעבר הרבא, שוב, הוא לא ראה טוב, הוא לא יודע אף פעם בחיים, לא ראה את הרבא. כשעבר הרבא שלנו, הוא הוציא את המגבת, נתן לו שלום עליכם. שוב, איך, הוא היה היוצא מן הכלל, איך זה... שוב, אנשים צדיקים, כמו יצחק אבינו, הצדיקים לדור אותם, רואים, מרגישים את הריח גן עדן, והם ראו את זה, ראו שזה יש פה בן אדם מיוחד, זה לא בן אדם רגיל. אז הם מרגישים את שתיהם. יצחק אבינו הרגיש את הקדושה של יעקב אבינו, והרגיש את הגנום של עשיו. אבל אפילו לאנשים כמונו הפשוטים, שאנחנו לא מרגישים את זה, שוב, אם במקום שהיה צדיק, הוא משאיר רושם, והרושם הזה, כמו שהאדמו"ר הזקן בגר את הקודש אומר, זה משפיע על התלמידים, משפיע על כולם, כי המקום, הצדיק משאיר במקום רושם עמוק, וזה הרושם הזה משפיע על המקום. אוקיי.